אז שלום וברוכים הבאים אה, לכל המצרפים החדשים, אני מיכה מאמריקה, אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים, וכרגיל כל מה שאתם רואים הוא כמובן על דעתי בלבד, הוא איננו המלצה לפעולה ואיננו ייעוץ פיננסי, והמניה שאנחנו ננתח היום מתוך החוכמת ההמונים, התיק שאתם בניתם מול ה-S&P 500, תהיה לא אחרת מאשר... נטפליקס, אם אתם רוצים לדעת את כל הפרקים הקודמים, אם אתם רוצים לראות את כל המניות הקודמות שניתחנו, אתם מוזמנים לפלייליסט שנקרא חוכמת ההמונים מול ה-SNP, איפה שיש לנו את אילי לילי ואת AMD ואת יוניטי ואת גוגל, ואת מייקרוסופט ואת טזלה ואת סופי ואת פלנטיר ואת מטה, והיום הצטרף לתיקייה הזאת הסרטון הזה, הסרטון על נטפליקס. אז אני מקווה שאני לא צריך להסביר לכם מי זו נטפליקס, אבל במידה וכן, בואו נראה מי זו נטפליקס. נטפליקס, וזה הנתונים שאני מסתכל מתוך אתר שנקרא קויפין, יש לינק בתיאור אם אתם רוצים להצטרף, יש אפילו הנחה, אני לא מקבל מהם כסף, אז ההנחה היא בעיקר בשבילכם. נטפליקס, Provides entertainment services, מספקת שירותי בידור. טוב, אתם יודעים מה נטפליקס עושה, נכון? לא צריך לספר לכם, אתר, אפליקציה, שמעלה תכנים היא בעצם בית הפקה, בית הפקה ושידור של תכנים, תכני וידאו. שכוללים סדרות, פרקים וכל דבר אחר. נטפליקס עשתה מהפכה מאוד גדולה לפני 20 שנה, כשבעצם היא הכתה שוק על ירך בכל החברות שמכרו DVDים, כשהיא בעצם השכירה לכולם DVD. -די. עסק ה-DVD כבר לא קיים יותר, החל מלפני כמה שבועות, ובעצם היום כל מה שנטפליקס עושה זה סטרימינג מסביב לעולם. אז בואו נסתכל מי זאת נטפליקס ברמה הכי בסיסית, מה גודלה. מה היא שווה אם היינו רוצים לקנות אותה מחר, את כל החברה ושהיא תהיה בבעלותנו? אז המרקט קאפ, גודל השוק של נטפליקס, עומד על 181 מיליארד דולר. אם אתם רוצים לקנות את נטפליקס, תספרו 181 מיליארד דולר ונטפליקס שלכם. יש את החובות של כ-16 מיליארד דולר, וכ 7.8, בסך הכל חברה איתנה פיננסית. החברה נסחרת לפי מכפילים הבאים: הפריסטו ארנינג שלה ל-last 12 months ל-12 החודשים האחרונים עומד על 41.3. וקדימה על 27.6. אנחנו יכולים לראות את קצב הצמיחה שהשוק צופה לה, ב-2023 אתם יכולים לראות שהשוק צופה לה קצב צמיחת מכירות של 6%, ב-2024, האצה של הקצב הזה, דרך אגב, ב earnings Per share השוק מצפה שהיא תצמח הרבה יותר חזק. ועכשיו, כדי שיהיה לנו קל יותר, בואו נבין איך היא עושה כסף, איך נטפליקס עושה כסף. פה אני הולך לדיסקורד שלנו, מחפש את האות LMN... ב-N יהיה לנו NFLX, בבקשה. נעלה מפה את איך החברה עושה כסף. התרשים הזה הוא, הוא בעצם App Economy Insight, אתר ויוזר בטוויטר, שלוקח ומפרק את דוח ההכנסות ואת הדיווח הרבעוני לצורה פשוטה שאפשר להסביר במהלך סרטונים. דרך אגב, נטפליקס דיווחה לפני שבועיים, נכון, לזמן הקלטת סרטון זה, או יותר נכון, שבוע שעבר, ולכן הנתונים האלה מעודכנים מאוד. רבעון שלישי הסתיים לפני 26 ימים, וככה היא עושה כסף. מחבל הארץ שנקרא North America, או במקרה שלה U היא מייצרת 3.7 מיליארד דולר, קצב צמיחה של 4% שנה מול שנה. עם 100, שזה אירופה, ומידל איסט, היא עושה 2.7 מיליארד, שזה עלייה של 13% שנה מול שנה. LATAM, שזה Latin אמריקה, 1.1, שזה עלייה של 12%, אחוז, אייפאק, שזה אייג'ה פסיפיק, 0.9 מיליארד, שזה עלייה של 7%. כמו שאתם יכולים לראות, אדר זה סתם שטויות. כמו שאתם יכולים לראות, הכנסות החברה עומדות על 8.5 מיליארד דולר, שזה צמיחה שנה מול שנה של 8%. זאת אומרת, שכל מה שהחברה צומחת כרגע, זה ב-8%. ה-paid members, אתם יכולים לראות כמה מנויים יש לפי חבל ארץ, ושימו לב למשהו מעניין. כבר בקלות אפשר לראות שההכנסות שלה בארצות הברית מ-77 מיליון paid members גבוהות מהכנסות שלה בלתם, כשיש לה 84 מיליון paid members. מה זה אומר? זה אומר שבימיה, שב, סליחה, מה זה אומר? זה אומר שבימיה העלות מנוי זול מבארצות הברית, דופקים את האמריקאים. מה לעשות? נטפליקס דופקת את האמריקאים. cost of revenue שלו עומד על 4.9 מיליארד דולר, operating expenses זה 1.8, וכמו שאתם יכולים לראות, החברה בסך הכל רווחית. עכשיו בואו נצלול עוד יותר פנימה ובואו ננסה להבין מה קורה, מה קצב הצמיחה של החברה, ולפני שנעשה את זה, בואו נבדוק, כן, בואו נבדוק מה אנליסטים חושבים עליה. את נטפליקס מסקרים 45 אנליסטים שונים, כן, אם הם היו חלק מה... מהמניות המוכרות, פעם הייתה פאנג, היא הייתה N בפאנג, יש לנו 28 מתוך 45 שנותנים לה Strong buy ו-by, במילים אחרות, לקנות. 15 ועוד 1 ועוד 1, זה בעצם 17, אומרים או תחזיקו, שזה בשפת האנליסטים, תמכרו, או תמכרו, האנליסט הזה לא יוזמן יותר, לשום אירוע של נטפליקס, ו- Strong sell הוא, הוא אפילו, יש לו שיבושים בשידור. זאת אומרת, האנליסטים די חלוקים בדעתם. כמה חלוקים אתם שואלים? שימו לב. יש אנליסטים שחושבים שהמניה שווה 335, ויש אנליסטים שחושבים שהמניה שווה שווה תוך שנה נגיד 600 דולר. המניה נכון לזמן זה נסחרת לפי 412. מי צודק? הם. הם. זה גם הבעיה בניתוח פונדמנטלי, שבעצם יש כל כך הרבה דעות על דברים בסיסיים. תוך כדי שאנחנו מסתכלים, הנה נטפליקס זה הקו הכחול, ומצד שני, האנליסטים. שימו לב שהאנליסטים... מהרגע שהיא התחילה לתקן, עוד לא שינו לה את המחיר, להפך, עוד היו כאלה שהורידו לה את המחיר, המניה כבר מתחילה לתקן ולתקן ולתקן ולתקן, ורק אז הם נזכרים לעלות. אז בואו נמשיך, בואו נצלול עוד יותר פנימה ובואו נסתכל בדשבורדים שלנו, איך הזרימת הכסף בעולמה של נטפליקס. בבקשה. זה גרף ההכנסות שלה. אפשר לראות שמקצב צמיחת הכנסות של כ-27% שנה מול שנה, last 12 months, קצב צמיחת ההכנסות הולך ומתמתן. האם זה בגלל שכמות המנויים כבר ברוויה? האם אין מנויים חדשים? מי שעוקב אחרי נטפליקס יודע שהיא בעצם הלכה מלפני בערך שנה ונלחמת ביוזרים שעוברים מאחד לשני והמציאה בעצם טיר חדש, מסלול חדש, למי שרוצה פרסומות. זה אמור להחזיר את קצב צמיחת ההכנסות לקצב חיובי. כרגע עומד על 4% סך הכל. ה-Harendings per share שלה יציב, זאת אומרת, היא לא מייצרת רווחיות נוספת. Free cash flow שלה גדל, היא כבר עומדת על 5.6 מיליארד דולר בלאסט 12 months. אתם יכולים לראות את ה-pe שדיברנו עליו קודם. בואו נצלול עוד יותר פנימה, בואו נראה האם היא מצמצמת את כמות המניות שלה או ממשיכה להגדיל את כמות המניות או מה קורה איתה, אז זה ההכנסות שראינו. ה-Growth Profit שלה עומד על 42%. אחוז. יש לה עד כה 7.4. 8 מיליארד דולר ב וחובות של 16.9. שימו לב שבעצם מאז 2019 כל רבעון היא הייתה מגדילה את כמות המניות, כשבעצם בתקופה האחרונה היא עושה תהליך שנקרא בייבק, היא מצמצמת את כמות המניות. זאת אומרת שהיא משפרת את המכנה ב-Earnings per share, הרווחיות, חלקי כמות המניות. אז כל זה מראה לנו חברה שצומחת באיטיות, חברה רווחית, ונסחרת לפי פי, שהוא יחסית עשיר. PE של 41 או 27 הוא PE יחסית עשיר. עשיר, דהיינו, יחסית טוב. ועכשיו, בואו נסתכל על הגרף של נטפליקס. זה הגרף של נטפליקס. נטפליקס בעצם, בואו נסתיר את כל הסרטוטים פה, נסגור את זה. נטפליקס בעצם הגיע לשפל הגדול ביותר שלה במחיר 162. מאז היא תיקנה אותו, ובעצם... נתמכה בממוצע 150 לאורך תקופה מאוד ארוכה. במהלך חודש ספטמבר 2023 היא שוברת מתחת לממוצע, ובעקבות דיווח התוצאות, שהיה דיווח תוצאות מאוד חזק, היא קופצת מעליו ומייצרת gap. בנקודת הזמן הזאת היא נטפליקס בעצם, אם אנחנו מסתכלים על התנועה, נעה בתוך תעלה שממש עכשיו היא נושקת לחלק העליון של התעלה. מי שרוצה להיות אופטימי חושב שהיא תפרוץ ותעלה כלפי מטה, מי ש... כלפי מעלה סליחה, מי שלא אוהב אותה, מניח שהיא תרד כלפי מטה. התמיכה או הגפ הבא שלה נמצאים ב-341, היא לא סגרה אותם באופן מלא, היא סגרה אותם באופן חלקי, ולכן כרגע נמצאת בנקודת מבחן מאוד מאוד מעניינת. פריצה כלפי מעלה, והיא יכולה לעלות לכיוון 453 או 485, שבירה למטה, מחזיר אותה לגבול התעלה באזור ה-350. זו הייתה נטפליקס. תרשמו לי בבקשה בתגובות אם אתם בעקבות זה קונים חברה שנסחרת במכפיל יחסית עשיר עם קצב סמיכה נמוך, אבל רווחית, מנייה שנמצאת על גבול התעלה ועוד לא פרצה, או שאתם מחכים לראות התקדמויות. אני עניתי מלחמי אמריקה, אם נהניתם אני ממש אשמח תפרגנו בלייק, כמובן תשתתפו תעבירו, עד הוידאו הבא, עד הלייב הבא. יאללה ביי.